הנה, התחיל איתנו ישר, פתח עלינו את המבעירים. דע כי לכל דבר יש תכלית. אתם יודעים מה פירוש המושג תכלית, נכון? סוף. סוף. לכל דבר בעולם יש סוף. כל דבר בעולם נגמר. לכל דבר בעולם יש את ההתחלה שלו, את האמצע שלו, את הסוף שלו, והסוף שלו גורר בדרך כלל את הדבר הבא שמגיע. לכל דבר יש תכלית, אומר רבנו כן, ולתכלית יש עוד תכלית אחר גבוה מעל גבוה. הוא לוקח את צירוף המילים גבוה מעל גבוה מתוך פסוק בספר קהלת. הפסוק הזה אומר כך, אני מקריא. אם עושק רעש וגזל משפט וצדק תראה במדינה, אל תטמע על החפץ, כי גבוה מעל גבוה שומר וגבוהים עליהם. מה שלמה המלך אומר בעצם? אם עושק רעש וגזל משפט וצדק תראה במדינה, אתה מסתובב ואתה רואה שבכל מקום יש עיוות. העשירים נהיים תמיד יותר עשירים, והעניים תמיד נהיים יותר עניים. אם י"ח. העשיר תמיד ימצא את הדרך שלו לצאת נקי במשפט, או בשימוע, או בעסקת טיעון, בדרך כלל אני אומר. מה יכול לעשות? מה הוא יכול לעשות? לכן אתה מסתכל ואתה אומר, תשמע, אם כבר אתה אומר לי שמישהו ברא את הכל ומישהו מנהג את הכל, יש בעיה רצינית מאוד מאוד בהנהגה שלו. מאוד רצינית. שלכאורה, נאה דורש נאה מקיים. אם אתה בראת את הכל ואתה טוב, אז למה הכל הפוך? למה? אומר, אם עושק רעש וגזל משפט תראה וצדק ותראה במדינה, אל תטמע על החפץ. על החפץ זאת אומרת על הרצון העליון. למה? כי גבוה מעל גבוה שומר וגבוהים מעליהם. שאין לך שום יכולת להבין בעצם למה. זה הכל, נורא פשוט. אתה פשוט לא מבין למה. מספרים על איזה גבאי אחד היה באיזה בית כנסת עתיק, מהבתי כנסת העתיקים האלה. אתה מגיע, הגבאי שם כבר איזה 150 שנה הוא גבאי, ביום שבת אתם יודעים מעלים אנשים לתורה, מגיע איזה אורח חדש לבית הכנסת ויושב בצד, והוא רואה מלא רבנים וצדיקים ואנשים מאוד מכובדים יושבים בבית הכנסת, עולה הגבאי בשבת והוא מעלה לתורה, מי שהיה יודע איך זה עובד, יעלה זה, יעלה זה, יעלה זה, בקיצור מעלה 7 אנשים, לא הוד ולא הדר להם, לא צדיקים, לא רבנים, לא שום דבר, תלמידי חכמים, כלום. טוב, סוף התפילה הוא ניגש לגבאי, אומר לו, תדע לך, אתה לא בסדר. הוא אומר לו, מה עשיתי? הוא אומר לו, מה זאת אומרת, מה עשיתי? מה, יש פה כאלה תלמידי חכמים, תראה את הרב הזה, וההוא שם, ואתה לא מעלה אותם, את מי אתה מעלה? רק פרוטקציות, את הסנדלרים ואת האנשים הפשוטים. אז הגבאי הסתכל עליו, אמר לו, תגיד, נכון זה פעם ראשונה אתה בבית כנסת? אמר לו, כן, זה פעם ראשונה. הוא אומר לו, אני פה 80 שנה כבר. אני יודע בדיוק למי נפטר אבא לפני 13 שנה, והוא צריך היום לעלות, מי נולד לבת שלו בן, מי... את כל הדברים האלה שאתה לא יודע, כי אתה פה פעם ראשונה, בן אדם. אין לנו מושג למה קורה מה שקורה, אבל אנחנו רואים את המציאות מול העיניים, והמציאות מעוותת. אומר רבנו, דעו לכם, לכל דבר יש תכלית, ולתכלית יש עוד תכלית, ומעליה עוד תכלית, ועוד תכלית. והרצון העליון, הגבוה ביותר, עליו אל תשאל שאלות. מהעובדה הפשוטה שאין תשובות. אין תשובות, ולא יעזור עד כמה תחקור, אין תשובות. יש תשובות, הם לא יסגרו לך את האוזן. זאת אומרת, הכל טוב ויפה, אבל כשאני מקבל מכה, אז כואב לי. ולא יעזור לאף אחד שיבוא עכשיו ויגיד לי, תשמע אח שלי, הכל לטובה. הכל לטובה, כואב נשמה, הכל לטובה, לא הכל לטובה. ומעבר לזה, שחז"ל אומרים, שאדם חכם הוא נמדד ביכולת שלו למדוד את עצמו בכל פעם, את האנרגיות שלו. ומה עושים? מה החוכמה הגדולה ביותר כשאתה מגיע לנחם אדם שחווה מכה מאוד גדולה? אתם יודעים? מה החוכמה הכי גדולה? שתיקה. שתוק. עכשיו שתוק. עכשיו אל תנסה להגיד לו, אח שלי, עזב, לא נורא, אתה יודע, מחר יום חדש, שתוק. נכון שזה מביך, נכון שזה קשה, אבל זאת החוכמה הגדולה מכולן. למה? כי תשובות לאדם כואב אין. עכשיו הוא מתחיל לעשות איתנו את הסיבוב, ואתם תראו איזה פלא שהוא הולך להסביר לנו. בסוף גם את התכלית. לא יאמן פשוט.
למשל, תכלית בניין הבית, כדי שיהיה לאדם מקום לנוח, לא ברור. אני בונה את הבית, אני משקיע את כל מה שיש לי, בשביל שיהיה לי מקום לנוח. אני אוכל לבוא הביתה. ותכלית המנוחה, ברור שאני לא באתי לעולם בשביל לנוח, באתי לעולם בשביל דבר נעלה יותר. ותכלית המנוחה, כדי שיוכל בכוח הזה לעבוד את השם. זאת אומרת, אנחנו אומרים עבודת השם, אנחנו בדרך כלל מדברים על מה? על המקום הפנימי ביותר. העתיק ביותר שיש באדם, החיבור אל הנקודה הפנימית ביותר. עבודת השם זה שאני ברגע נתון בוחר מה לעשות, לפנות אל המקום העמוק ביותר בתוכי, המקום האחדותי שבי, המקום השייך שבי, ולהגיד, שמע, ברגע של אמת, גם אני הייתי יכול להגיע לכזאת סיטואציה כמו שהוא עכשיו הגיע, ולכן אני לא דן אותו. כמו שעכשיו אמר לי מישהו בחוץ, אמר לי, זה לא יאמן. הוא אמר לי, אני שונא טיפשות. קשה לי נורא עם טיפשות. לרובנו דרך אגב. קשה מאוד עם טיפשות. וזה לא יאומן איך כל פעם שאני מזלזל בטיפשות, או שאני דן טיפשות, או שופט טיפשות, זה לא ייקח לקדוש ברוך הוא יותר מכמה ימים להעמיד אותי בדיוק באותה נקודה. פתאום אתה רואה שגם אתה יכול להגיע לאותו מקום, אז מאיפה זה היה לפני רגע ששפטת את העולם, כאילו שאתה האדם המושלם ביותר. ולכן עבודת השם נתנו לנו, תנוח בן אדם, קח בית, קח אוטו, קח זוגיות, קח אהבה, אבל זה לא בשביל זה באת. באת בשביל הנקודה הפנימית שלך, שכשהיא תתגלה בעוד אדם ועוד אדם ועוד אדם ועוד אדם, אז משהו יתגלה בעולם. התכלית, אבל מה התכלית? והוא ממשיך, אומר, ותכלית העבודה וכו'. זה לא נגמר פה. אם היינו באים לומר, כל העולם נברא בשביל עבודת השם. קחו את כל הנוחיות שבעולם כדי שתוכלו להיות טובים אחד לשני, כדי שתוכלו לקיים את הדבר הזה. הוא אומר רבנו, מה פתאום, הוא לא גומר כאן. הוא אומר, וגם לזה יש תכלית עוד יותר גבוהה. זאת אומרת, התפילין, הם לא נועדו בשביל שתניח אותן. תניח אותן, כן, אותן, נכון, תפילין. זה לא העניין. העניין הוא מה יבוא אחר כך. מה שעתיד לצמוח מהדבר הזה. המצוות, עליהם כותב הזוהר הקדוש, תרי"ג עיתין דאורייתא. עיתין בארמית זה עצות. 613 עצות. עצה, אתם יודעים, לפעמים אתה לוקח, אתה לא לוקח, יש עצות טובות יותר. טובות או לא טובות זה בעניין של הסתכלות. יש משהו שנכון לי עכשיו לעשות, אני עושה. תרי"ג עיתין דאורייתא זה 613 עצות טובות, שמשה רבנו נתן לנו ואמר לנו, תראו את זה, אתם רואים? לא יאומן איך שכנים יכולים להסתדר אחד עם השני, בני זוג יכולים להסתדר אחד עם השני, אבא ובן, אמא ובת, וכן הלאה. זו הדרך אם תיקחו את העצות הטובות. עצות. זאת אומרת שיש מעבר להן עוד משהו. מה הדבר? לא יודע. תהיו איתי בגלל שאני הולך לצלול איתכם היום. בסדר? ומי שמאבד אותי, אז לא נורא. מקסימום יחזיק עד ההפסקה, ואחרי זה יבוא ויגיד, שמה, לא הבנתי כלום. ותכלית של כל דבר הוא מחובר למחשבה והשכל יותר מהדבר שזה התכלית בא ממנו, וקרוב התכלית למחשבה בקירוב יותר מהדבר, כי סוף מעשה במחשבה תחילה, אני אעשה עוד פעם. ברור. ותכלית של כל דבר הוא מחובר למחשבה יותר מהדבר שזה התכלית בא ממנו. וקרוב התכלית למחשבה בקירוב יותר מהדבר, כי סוף מעשה במחשבה תחילה. בואו נעשה את המעגל. כשאדם רוצה לבנות שולחן, אז דבר ראשון, מה הוא צריך לעשות? הוא צריך לעשות את ההפרדה הראשונית ביותר. ההפרדה הראשונית היא על מה שנקרא האינסוף. האינסוף הוא לא נמצא שם בשמיים, האינסוף נמצא באיזשהו מקום תודעתי אצלי. המקום שבו הכל אפשרי. הכל אפשרי. המקום הזה נקרא לובן עליון. שם זה הכל לבן. אמרתי את זה הרבה פעמים, אז עוד פעם לא יזיק. יום אחד הבן שלי, נחמן, אז מה? אני לא נחמן. אז הוא... אני אקרא לו. אז... חבל לך על הזמן. חבל לך על הזמן. באומן, כל מה שאתה צריך לעשות זה לצעוק, נחמן, כולם מסתובבים. ומי שלא יסתובב קוראים לו נתן. אז נחמן יום אחד אמר לי, אבא, הוא למד בדיוק את העניין הזה, והוא אמר לי, אבא, אם כל מה שאני עושה, ואני עתיד לעשות, אז הקדוש ברוך הוא יודע שאני אעשה, נכון? אז אמרתי לו, ברור. אז הוא אמר לי, אז איך הוא ייתן לי שכר?
אז מה אני צדיק או רשע? מה זה קשור עכשיו, צדיק או רשע? אין צדיק, אין רשע. כל מה שאני צריך לעשות, במילא אני אעשה, ומה שאני לא צריך לעשות, אני לא אעשה. אז איך אני אקבל שכר בסוף? אם הייתי צדיק, הוא החליט שאני אהיה צדיק, הוא החליט שאני אהיה רשע. טוב, איך אתם מסבירים לילד, אז הוא היה בן 8, איך מסבירים לו עכשיו את הידיעה והבחירה? זה אחת הקושיות הקשות ביותר שיש. נכון, אומרים הכל ידוע והרשות נתונה, זאת השאלה. איך אתה מסביר הכל ידוע והרשות נתונה? שלום בנות. היי! טוב, אז חשבתי, ואז לקחתי דף לבן, ואמרתי לו, תגיד, מה יש על הדף הלבן הזה? אז הוא אמר לי, כלום. אז אמרתי לו, מה אפשר לצייר על הדף הלבן הזה? אז הוא אמר לי, הכל. אמרתי לו, נכון שזה כיד הכישרון? זאת אומרת, כמה שהכישרון שלך יותר גדול, ככה אתה יכול להוציא מהדף הזה דברים יותר? אז הוא אמר לי, כן. אז אמרתי לו, טוב, תראה מה אני עושה עכשיו. אתה רואה, יש פה אין סוף. לקחתי טוש ועשיתי עיגול אדום. אמרתי לו, מה עשיתי עכשיו? אז הוא אמר לי, אבא, צייר עיגול אדום. אמרתי לו, הפרדתי את העיגול האדום מתוך האינסוף, ראית? הפרדתי אותו. אמר לי, נכון. אז אמרתי לו, תגיד, הוא היה פה קודם? אז הוא אמר לי, בפוטנציאל הוא היה פה קודם? אז הוא אמר לי, כן. אז אמרתי לו, זה שהוא היה פה קודם, הכריח אותי להפריד אותו? הכריח אותי לצייר אותו? יכולתי לצייר משולש ירוק. ציירתי עיגול אדום. היה פה עיגול אדום, אבל עצם זה שזה קיים עכשיו בפוטנציאל, אז זה מכריח אותי למשהו? לא, שום פנים ואופן לא מכריח אותי. כן, אבל ציירת עיגול אדום. מרגע שציירת את העיגול האדום, הוא שלך. עכשיו אתה לא יכול לבוא ולהגיד, תשמע, זה היה פה קודם, הרשות נתונה, הכל ידוע. הכל ידוע בכוח. בפועל, זה אתה קובע מה ידוע ומה לא ידוע. כי אני באופן עקרוני יכולתי עכשיו, בעיקרון, לעשות מה שאני רוצה ממכלול האפשרויות שלי. אני אדם בריא, בגופי, נפשי קצת פחות, אבל אני יכול לעשות המון דברים, ואני בוחר לעשות דבר מסוים מאוד. כולנו כל הזמן ככה, נעים על הציר הזה של הבחירה והידיעה. אני יכול לעשות הכל, בוחר לעשות X. אחרי שבחרתי לעשות X, הוא שלי. זה שלי. לא יכול לבוא ולהגיד, הכריחו אותי לעשות. מה, סתם עשיתי ככה? בואי נגיד ככה, זה סממן לא עלייך, אז שלום, כי את בוגרת, אבל זה סממן ילדותי. הסממנים הילדותיים הם שאני בורח חזרה אל המקום של חוסר האחריות. אני מותק, לא בנוי לקשר. מה זה? מה זה הדבר הזה בעצם? אם זה יצא לא טוב. אם זה יצא... בסדר, לא, את יודעת, אז ברוך השם, טוב, זה שיעור אחר לגמרי, אבל הקדוש ברוך הוא לא דן אותנו ככה על פי התורה, וגם ככה על פי הדעת נותנת. זאת אומרת, בואו נדבר קצת על common sense, על מי שניסה לעשות דבר טוב ולא הצליח לעשות אותו כמו שצריך, אז הוא לא הצליח. עכשיו, את לא מקבלת את הנקודות שלך על סמך ההצלחות. אנחנו לא... יש דתות שטוענות כך, כן, אבל אנחנו לא טוענים כך. אנחנו טוענים